סליחה, מה העניינים? שלום. אני קניתי את הברז הזה, לא מפה. אני נמאס לי, כל פעם אני קונה ברז, כל פעם יש לי פה אבנית, תן לי פתרון, מה אני עושה עם האבנית? תטפל באבנית, דבר הכי פשוט לעשות את זה, לקחת את האבזר הזה, לטבול אותו בחומץ, שעה, שעתיים, אחרי זה לנקות ולהרכיב בחזרה. הוא חוזר חדש. כן, אבל אני לא רוצה כל פעם לנקות. כל פעם אני אקנה, כל חודשיים אני אקנה ברז, ואז מה, כל פעם אני אנקה אותו? אתה חייב, למה? מכת האבנית היא מכה בכל המדינה, לא רק אצלך, זה גם אצלי וגם אצל כל אחד בבית. אתה רוצה להגיד לי שאם אני עכשיו נכנס פה למטבחון שלכם יש אבנית? נכון. באמת? נכון. בוא תיכנס. בוא, בבקשה. הנה, תסתכל. וואלה, יש אבנית. מתי אתה עושה לו ניקוי? עכשיו, אתה תרשום לך בטלפון תזכורת, שאני רשמתי בטלפון שלי, הנה, ניקוי אבנית בחומץ. וואלה, אשכרה, 31. כן. טוב, אני אחזור ב-31 לראות איך אתה עושה את זה. תבוא, נעשה לך הדרכה. יאללה, שולם. בכיף. תודה.